מי ידע שכל העולם שכל העולם ילמדו ויחתרו כל הדדיר מהקדושים שישיר שגילה בעולם זה נורא מאוד הוא גילה בחייו הוא גילה שירת נתנון מעבור של קירה בעולם שלא יהיה אפשר להינצל מזה רק איש שיתאי אליו אז הוא יזכה לאיזה בינתי ומכל אחד ביחד. התנפילות וההתרחקות מהתורה ומהאמונה וגלבות השקר והתאומה הוא ראה בכלל את העולם ובפרט את כל אחד ביחד ובשביל זה הוא בא לעולם וקרב את העולם ואתה מזמוך לתורה והפך את העולם לעשות את העולם מחדש כי עכשיו העולם אין אילון אין חיים בלי אמונה, בלי התורה אין לנו שום חיים והאיגר החיות שלנו הוא דעתי התורה, דעתי האמונה ובכל העולם רחוקים מזה יש מינים למינים שוינים יש כיתות ויש כל אחד אומר שהוא רוצה ברח מה לעולם הוא יזכן את העולם מאמין ברבין הרב נחמן שהוא גילה לנו שאנחנו צריכים אלו מי שרוצה ומוצר מהקירות ומהשקר והתומה שיש עכשיו בעולם אז אין לו תלת נוח יש לו רק הטבע שיתכנס להטבע והטבע הוא רבין הרב נחמן הוא גילה שפלא כמו הוא עדיין לא רואה בעולם יום בלי את העולם והוא עולה על כל האורות, על כל הצדיקים שהיו ושום צדיק, שום גדול לא יכול לעזור לנו וקרב אותנו בשם הדבור ובדת תורה רק הוא דבר נו צריכים להאמין? לא אם לא מאמינים אז יכולים לקרוא בקורא וגם אנחנו רואים מה שהוא גילה בעולם חוכמה ודעת כזה שעדיין לא יהיה בעולם בשביל לתקן אותנו להחזיר אותנו למותר
ובדי רבינו רב נחמן אנחנו כצאן דלא רועה.